איזה כיף זה להכין אוכל. אבל חשוב לעשות זאת בליווי מבוגר. ולא לשכוח לשטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מהנה ובתיאבון. ברוכות הבאות! וברוכים הבאים! למונדון! המשלדה שפותחת את התיאבון! גם תפריטים. וזה הזמן לחלק תפקידים. אז אמר ומעיין. אנחנו השפיות. יוהו! ואיתי... אני האורח המפתיע. חכו, חכו. אני תכף מגיע. אז בוני בון, וולקאם טו מסלבונות. הגעתם לבון. מסעדה שפותחת את התיאבון! כן, כמה תהיו? אין בעיה, אנחנו שומרות לך מקום. מה אתה אומר? מזהב! חזק מאוד! אנחנו נטפל בזה, ושיהיה לך יום בונבון! הוא כבר כאן! גבירותיי ורבותיי ובונבוניי! קבלו את הפירת המבסוט! יש לו שן אחת מזהב. בגלל זה הוא כל כך אוהב לחייך, כדי שכולם יראו אותה. קולטים את המשקפת שלו, הוא יכול לראות איתה ממש למרחקים, אפילו על השחקים. הוא עשה את כל הדרך בספינת הפיראטים שלו, ועכשיו הוא כאן בבונבון. ברוך הבא למסתדר בונבון. שלום בונבוניות, ונעים מאוד. אני הפיראט המבסוט. אבל עכשיו אני גם הפיראט הרעב. הרעב אפילו מאוד. שים לב למנת היום. פיצת מפת אוצר. המלצה חמה של כל מלצר. ומלצרית. מפת אוצר? אני מבסוט. אז מה אתה אומר? אני מאוד אוהב פיצות. ואני גם מאוד אוהב מפות אוצר. אז נראה לי ש... פיצת מפת אוצר, אבל עם אקסטרה גבינה. סבבוש? סבבוש! בוני בון, בחירה בונבון! רשימת המצרכים לפיצת מפת אוצר. טורטיות. יש. רוטב לפיצה. יש. גבינת מוצרלה. יש. גבינה בולגרית. יש. זיתים שחורים. יש. עגבניות שרי. יש. פלפל צהוב, ירוק ואדום. יש. ופירט עם תיאבון. ברור שיש.
היא עשתה בונבון. אבל חשוב לעשות זאת בליווי מבוגר. ולא לשכוח לשטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מהנה ובתיאבון. ברוכות הבאות וברוכים הבאים לבונבון, המשלדה שפותחת התיאבון. במטבח הכל כבר מוכן. המפה הופ פרוסה על השולחן. יש קופה וגם תפריטים, וזה הזמן לחלק תפקידים. אז תמה ואיתי, אנחנו השפים! יוו! ומעיין? אני האורחת המפתיעה. חכו חכו, אני תכף מגיעה. אז בוני בון, וולקאם טו מסעדת בונבון! הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת התיאבון! אז כמה תהיו? אין שום בעיה, נשמור לך מקום. מה את אומרת? צבעי פסטל. חזק מאוד. אין שום בעיה, אנחנו נטפל בזה. ושיהיה לך יום בונבון. היא כבר כאן! גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את חדת הקרן הפסטלית. היא ממש אוהבת גווני פסטל, מחייבת לשלב אותם בכל דבר, בבגדים, בשיער, ואפילו בציפורניים שלה. קולטים את החצאית המאממת הזאת, תראו איך היא מסתובבת. היא עשתה את כל הדרך מהעננים הכי גבוהים שבשמיים, ועכשיו היא כאן, בבונבון. ברוכה הבאה למסעדת בונבון. שלום בונבונים, ונעים מאוד. בתור חדת קרן, אני מאוד אוהבת את צבעי הקשת. גם באוכל שלי. אז מה אתם אומרים? יש משהו טבעוני שיתאים לי? בוודאי. שימי לב למנת היום. שיפודי קשת בענן. מפירות צבעוניים וענני קצפת בלבן. ענני קצפת. נשמע עני ורח. אז מה את אומרת? אני מאוד אוהבת קשת בענן, ואני גם מאוד אוהבת פירות, אז נראה לי ש... שיפודי קשת בענן, מפירות צבעוניים וענני קצפת בלבן. אבל שיהיה גם מבטיח. סבבוש? סבבוש! בוני בון, בחירה בונבון! רשימת המצרכים לשיפודי קשת בענן. אננס. יש. מלון. יש. סוכר. יש. אינסטנט פודינג. יש. שיפודים. יש. ענבים סגולים וירוקים. יש. וחמניות. יש. אבטיח. יש. שמנת מתוקה. יש. וחדת קרן עם תאבון. ברור שיש. שיפודי פירות זה אחד הטעימים בטוח. חדת הקרן שלנו עומדת לעוף על זה. לעוף עד לעננים שמהם הגיע. ולחזור לכאן לבונבון. כדי לאכול את המנה. נכון. שים לב, יש לנו פירות בכל צבעי הקשת. אבטיח ל... אדום. יש לנו מלון ל... כתום. יש לנו אננס ל... צהוב. ויש לנו ענבים ל... סגול וירוק. ואוכמניות ל... כחול. טוב. אז את הענבים והאוכמניות נשבל אותם רגיל, ואת כל שאר הפירות נעשה אותם בצורות. אתה בא לטיול לקיר הקורצנים? יאללה. ומה נבחר? יש לי תחושה שחדת הקרן תאהב את הכוכב. נכון. ולי יש תחושה שהיא תאהב את הלב. אז בוא ניקח את שניהם ביחד. סבבוש. קורצנים, היי! אוקיי, טוב. אני אעשה לבבות אננסיים. אוקיי,
ואני עושה כוכבים אבטיחיים. כוכב מאבטיח מוש. לב מהננס מוש מוש. שלוש, ארבע, ו... פאק. אז עכשיו אני מוציא את השאר. תראה. וואו. ווי. יואו, זה מהמם. טוב, אז אבטיח, צ'ק. אננס, צ'ק. מלון, לא צ'ק. ענבים, לא צ'ק. טוב, אז אני אשטוף את הענבים. בינתיים אני אקרוץ את המלון. איתי. כן? איזה צורה אתה רוצה למלון? כוכב או לב? נראה לי שהכי יתאים כוכב, כי את כוכבת בעצמך. אז הנה הענבים שלנו. והנה הכוכב הראשון ממלון קטמטם. בא לי כבר לנגוס בזה, ימי. אז עכשיו כשכל הפירות שלנו מוכנים, הגיע הזמן מסלול השיפוד! אז קח לך שיפוד. תיזהרי עם החוד, כי את יכולה לקבל דקירה. איתי, האם אתה מוכן להכין את השיפודים שלנו? כן. יופי, בוא נתחיל. אוקיי. דבר ראשון שנעשה זה... ענבים! זה חשוב מאוד שנעשה את זה לפי הסדר של צבעי הקשת. אתה יודע מה הסדר? אדום, כתום, צהוב, ירוק, אחריהם כחול וסגול. אז דבר הבא אחרי הסגול, אוכמניות לכחול. אבל בגלל שהאוכמנית ממש ממש קטנה, נשים שתיים. סבבוש. אז אני שם עוד אחד. טוב. ועכשיו... רגע, איזה פרי עכשיו? ענב ירוק. ענב ירוק, אני ידעתי את זה. אתה מוכן ענב? יורד במסלול השיפון. בום! קצ'ינג, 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 קצ'ינג. טוב. אז עכשיו... האננס. צריך ממש להיזהר מהחוד של השיפוד. ועכשיו לפרי הבא, שהוא... כתום. אפשר לעשות את זה עם איזה פרי כתום שאוהבים. ולצבע האדום, אבטיח. שלוש, ארבע, ו... סיימנו! השילוב של כל הצבעים ביחד, שילוב מושלם. לא סיימנו, אנחנו צריכים עוד עננים. כן, אבל חצי סיימנו, אז אפשר עדיין לשמוח. שיפודי קשת בענן עם ענני קרצפת בלבן מוכנים. חדת הקרן מאוד אוהבת קשת בענן, אבל היא אף פעם לא ראתה קשת כזאת טעימה. ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון!
הכי נוכל. אבל חשוב לעשות זאת בהשגחת מבוגרים. ולא לשכוח לשטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מענה ובתיאבון. ברוכות הבאות! וברוכים הבאים! לבונגון! המשלדה. שפותחת התיאבון! במטבח הכל כבר מוכן. המפה. הופ! פרוס על השולחן. יש קופה וגם תפריטים. וזה הזמן לחלק תפקידים. אז כמה ואיתי, אנחנו השפי. יואו! ומעיין, אני האורחת המפתיעה. חכו חכו, אני תכף מגיעה. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת התיאבון. כמה תהיו? אחת, אני אשמור לך מקום. תוספות את אומרת. הרבה מאוד. בסדר גמור. ושיהיה לך יום בונבון. היא כבר כאן. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את מוכרת הגלידות. תראו את דוכן הגלידות המפנק שלה. מרשים מאוד. היא הולכת איתו לכל מקום. ולכל מי שמתחשק לק מאחד הטעמים, יש לה מקום מיוחד עם כפיות טעימה בכל הצבעים. איזה סטייל. קלטתם את התוספות? ממש קשה לבחור. היא עשתה דרך ארוכה עם דוכן הגלידה שלה. ועכשיו היא כאן בבונבון. ברוכה הבאה למסעדת בונבון. שלום בונבונים ונעים מאוד. בתור מוכרת גלידות, כבר אכלתי גלידות בהרבה טעמים. הרבה הרבה? הרבה הרבה. למשל, תות, שוקולד, מוקה, פיסטוק, וניל, גם רגיל. אבל גם עם מרשמלו, עם בת חלב, עם פצפוצים, שברי עוגיות, וכמובן עם סוכריות. ויש לי עוד הרבה. וזה לא כולל את הסורבה. אז בקיצור... בא לי גלידה מיוחדת, מפתיעה במראה ובטעם, כזו שלא אכלתי אף פעם. הגעת למקום הנכון, שימי לב למנת היום. טוסט גלידה בצלחת. זו מנה ממש מוצלחת, ויש מצב שתרצי שנארוז לך עוד אחת, לקחת. טוסט גלידה, אני מאוד אוהבת גלידות. אני חושבת שכבר הבנתם את זה, לא? לא. כלומר, כן. כן, כן. ואני גם מאוד אוהבת טוסטים, אז אני אקח טוסט גלידה וצלחת, אבל שיגיע לי גבינה נמתחת, כמו מסטיק כזה. סבבוש? סבבוש! בוני בון, בחירה בון בון! רשימת המצרכים לטוסט גלידה. לחם פרוס. יש! גבינה לבנה. יש! ביצה קשה. יש! סלט טונה. יש. חמאה. יש. גבינה צהובה. יש. עגבניות ומלפפון. יש. ומוכרת גלידות עם תיאבון. ברור שיש. וואי, טוסט גלידה בצלחת זו מנה ממש מוצלחת. נכון. מוכרת הגלידה שלנו אף פעם לא טעמה כזאת גלידה, שהיא בעצם טוסט, אבל לא סתם טוסט. טוסט אדיר. ונדיר. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו לוקחים את הלחם שלנו, אנחנו שמים שתי פרוסות. ונמרח עליו חמאה. ימי, חמאה. פעם אכלתי גלידה בטעם חמאת קקאו. זה טעם פשוט, וואו. תבואו לקנות. טוב, אז עכשיו הלחם שלנו הוא כזה חמאתי כזה, ועכשיו זו רעה של הגבינה הצהובה. הנה הגבינה הצהובה, ונשים גבינה צהובה על כל הטוסט, שהוא יהיה כזה טעים כזה וגבינתי. וכל הפרוסה שלנו מכוסה בגבינה. ממש כמו שמיכה. נכון. טוב, אז אנחנו בינתיים נסגור את הלחם. ואפשר להכניס אותו לטוסטר. בואי נטסטס אותו. עם טוסטר צריך להיזהר. זה לא כמו הגלידות שלי, שהן כולן מהמקפיא. טוסטר יכול להיות מאוד חם, לכן השתמשו בו רק בהשגחת מבוגר. טוב, אז בואו נבדוק מה קורה עם הטוסט שלנו. וואו! את רואה? יש לנו פסים לאורך, אבל מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים איקסים, כמו שיש למוכרת הגלידה על הוואפל שלה. נכון, אז קבלי רעיון גאון, טריק הבונבון.
היי, מה את עושה פה? תגידו, יש מצב לטעימה? ככה קצת טונה בקטנה? אני תמיד מפנקת את הלקוחות שלי. בוודאי. בבקשה. תודה רבה. זה היה מוזר. אנחנו בבונבון מקפידים על שירות טוב טוב ללקוחות שלנו. אחלה טונה. ברור מי שיהיה בונבון. גם אתם לפעמים מבקשים ממוכר גלידה לטעום? טוב, אז הגלידה שלנו נראית ממש כמו גלידה. צבעונית והכל, אבל אנחנו רוצים שהיא תהיה יותר גלידה כזאת. אז אנחנו נוסיף נזילות. נזילות זה רעיון טוב. מזל שיש לי כבר גבינה לבנה בשקית זילוף. אולי. אני יורדת ועולה, יורדת ועולה. כל פעם בגודל אחר. וואי, כמה את מזליפנית ממש טובה. אוהבת נזילות. למרות שלפעמים זה מטפטף על הבגדים ואז צריך מלא מגבונים לחים. קרה לכם? ועוד קצת גבינה בפנים. מושלם. יש לי גלידה הכי טובה, הכי טובה עם שובחה. תנו ממני ילדים קוקו. גלידה טוסט טובה. טוב, וואו, הנזילות שלך יצאו מהממות. תודה, תודה. נזילות יפות, כמו גלידה אמיתית. אני חושב שהמנה כבר מוכנה, לא? עדיין לא. חסר לנו הדובדבן שבקצפת, או הזית שבקצפת. רעיון גאון, לכי על זה. על הכל הם חושבים, איזה מפנקים. הנה הזיתים. אז אני אבחר את הזית הזה. זה נראה ממש כמו דובדבן. נכון. אז אפשר לשים את זה, טיפונת להכניס. וואו, איזו מנה מושלמת יצאנו. הכדורים, הנזילות והטוס. המנה נראית ממש יפה. אז בוני בון מנה בונבון. טוס גלידה מוכן. עם איקסים מושלמים. כדורים צבעוניים. ונזילות של גבינה לבנה. ימי. ואתם שם בבית, אם גם לכן מפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון! יצא בונבון! נוכל. אבל חשוב לעשות זאת בהשגחת מבוגרים. ולא לשכוח לשטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מענה ובתיאבון. ברוכות הבאות! וברוכים הבאים! לבונבון! המשלדה שפותחת התיאבון! במטבח הכל כבר מוכן! המפה הופ! פרוסה על השולחן! יש קופה וגם תפריטים! וזה הזמן לחלק תפקידים! אז מעיין ואיתה! האורחת המפתיעה. חכו, חכו. אני תכף מגיעה. אז בוני בון, וולקאם טו מסעדת בונבון. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת התיאבון. אז כמה תהיו? אחת, אני שומר לך מקום. כבישת אומרת. מפחיד מאוד. אין שום בעיה, אנחנו נטפל בזה. ושיהיה לך יום בונבון. והיא כבר כאן. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את מפחידולה. היא באמת קצת מפחידולה, אבל אנחנו לא מאוד מאוד מפחדים ממנה. אולי רק טיפי. יש לה שלד על הבגד, עגילים של רוחות רפאים, ותיק,
מלא בטריקים מפתיעים. מקווה שהטריקים האלה לא בשבילנו. היא עשתה דרך ארוכה, עם מלא הפחדות. ועכשיו היא כאן, בבונבון! ברוכה הבאה למסעדת בונבון. שלום בונבונים, ונעים מאוד. אתם נראים לי קצת לחוצים. אל תדאגו, תיק הטריקים שלי היום ריק לגמרי. אז תגידי, ותגיד, יש איזו מנה שמעוצבת מפחיד? כי כמו שכבר הבנתם, אני מאוד אוהבת דברים מפחידים. גם בארוחה שלי. הגעת למקום הנכון. שימי לב למנת היום. מאפין זמומיה עם תירס וגבינות. זו מנת בונבון שמפורסמת בכל המדינות. את הולכת מה זה ליהנות? אני מאוד אוהבת מאפין, הם קטנים כאלה וכיף לנעוץ בהם את השיניים. ואני גם מאוד אוהבת מומיות, עם העיניים הקטנות שמבטבצות מבעד לתחבושות. אז אני אקח מאפין זמומיה עם תירס וגבינות, אבל אל תשכחו את העיניים הקטנות, ושיהיו קצת מלוחות וקצת חמוצות. סבבוש? סבבוש! בוני בון, בחירה בונבון! רשימת המצרכים ל-12 מומיות מאפין. קמח. יש. אבקת אפייה. יש. גבינה בולגרית וגבינה צהובה מגורדת. יש. שמנת חמוצה וקוטג'. יש. ביצים. יש. גבינת פרמג'אן. יש. זיתים שחורים. יש. תירס. יש. ומפחידו לי דבור. ברור שיש. וואו, מאפין זמומיה זה אחת המנות השוות. מפחידו לו בטוח טעוף עליה. איך שהיא תראה את המנה, היא תגיד, וואו! אוקיי, אז נתחיל מהגבינות. אז אני לוקח לנו קערה, ונתחיל עם הגבינה הבולגרית. תפורר אותה טוב טוב, כי ככה אחר כך יהיה לנו הרבה יותר קל להרבב את זה. נכון. אני מאוד אוהבת גבינות. האהובה עליי היא גבינת גורגונזולה. תודו שזה נשמע קצת כמו שם של מחשפה. גורגונזולה! נראה לי שאני סיימתי. אז בוא נוסיף עכשיו את הקוטג'. יאללה. לקוטג' יש מרקם מוזר כזה. נכון. אבל טעים. אז נשפוך הכל הכל. הכל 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 הכל. נפנק לנו את המפחידויה שלנו בהרבה קוטג'. זו רבקי, האחביזה שלי. השותפה שלי לטריקים והפחדות. אוקיי, אז גבינה בולגרית, צ'ק. קוטג', צ'ק. ועכשיו נשים גבינה צהובה. הגבינה הצהובה שלנו היא מגורדת. בוא נטעם. יש לי טריק מדליק. ים ים, ממש טעים. ממש טעים, גבינה טובה. היא ממש מתאימה לנו, כי אחרי זה, כשהיא תהיה בתנור, היא תימס ואז יהיה במאפין ספיסים טעימים כאלו עם גבינה. זה יהיה ימי בטירוף. אז אני מפזר את הגבינה שיהיה לנו טעים טעים. מפחידו לה לא מבינה איזה מנה מעולה אנחנו מכינים לה. טוב, אז סיימנו לשים את הגבינה שלנו. ועכשיו אנחנו לוקחים את השמנת החמוצה. אז יאללה, בוא נשים. לשמנת חמוצה יש מרקם ממש עשיר, ואם תוסיף מאוד למאפן שלנו. נכון. אז הדבר הבא זה 3 כפות קמח. אני לוקח לנו קמח ואת הקף. אז אני פותח את הקמח. מפחידולה. אז בוא נוציא קמח. רצוי בלי ג'וק. נקווה. 1 ו-2. גם פה אין ג'וק. וקף אחרונה. שים כבר. הופה. עברנו בשלום, עברנו בשלום. יש לי תחושה שהתיק שלה לא ריק, ושמחכות לנו עוד הפתעות. יש לי כל כך הרבה טריקים בתיק, השפים הולכים לשקשק מפחד. לא הולך להיות היום משעמם, זה בטוח. אז אנחנו נוסיף 3 ביצים. אנחנו נשבור את הביצים לקערה נפרדת, כדי שלא ייכנסו לנו בטעות קליפות. אז ביצה ראשונה, וביצה שנייה. אני אחליף בין הקופסאות של הטירס, והשפים לא ידעו מה קפץ עליהם. ועכשיו הביצה האחרונה שלנו. טוק טוק טוק. יש משהו בבית? כן. כן. אופה אופה.
אוקיי, בואו נשפוך את זה. 1, 2, 3, פיתה על הראש. ועכשיו, כפית מלח שטוחה. ופיפל, אנחנו עושים קורט. אתה יודע מה זה קורט? לא. זה קמצות. מצידי תשימו עוד. אני אוהבת חריף. ועכשיו, כפית אבקת אפייה. למנה שלנו קוראים מאפין גבינות וטירס. אז גבינות יש. ועכשיו, הכי חשוב, טירס! נכון. אז ניקח את הטירס שלנו, ובואי זה ממש לא קשור אלינו. נכון, רבקי? זה היה לא נעים. אני דווקא ממש לא פחדתי. אני דווקא אוהבת לפחד. לפחד אבל קצת. התכוונת כאילו פורט? ואני אוהבת להפחיד הרבה. בשביל שהמנה תהיה ממש טובה, אנחנו צריכים טירס. אבל טירס בלי כל מיני הפתעות. הנה הוא. אז עכשיו צריך לפתוח את הטירס. לפתח. את. אתה. אתה. אל תפחדו, כאלה חמודים. אוקיי. אני מנסה לפתוח. רוצה להמשיך אותי? אוקיי. מה את מפחדת? זה בסך הכל טירס. אין לנו הפתעות. טוב, אז אני רק שנייה שופכת את המיץ. תרוקני את המיץ לתוך המסננת. אנחנו לא רוצים מיץ טירס במאפין. ואני באה. אז בואו נשים את הטירס, ככה נפנק, נפנק. ועכשיו נערבבים. אנחנו נערבב בסגנון מפחידולה. שימי לב. מו! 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 יש לנו אחלה של בלילה. לגמרי. שיעור ראשון בהפחדות. כל מילה יכולה להישמע כמו חלום בלהות. שימו לב, בלילה. אבל אפשר גם בלילה. אתם מבינים, הכל פה עניין של טון וסגנון. טוב, נראה לי שהבלילה שלנו כבר מוכנה. נכון. אני בינתיים אארגן לנו את הגביעים שלנו. אתה חושב על הכל, נכון? חושב, חושב על הכל. אז אני אתחיל למלא את הגביעים. אני מלא את זה כמעט עד הסוף. אנחנו רוצים להשאיר לבלילה קצת מקום לטפוח. תראה, את מפחידו לה. מה קורה איתה שם? מה זה כל הקורא הכביש? סליחה. רבקי, הכבישה של בבא. למדה ממני כמה טריקים. רבקי, איפה את? והמאפין זה האחרון. ועכשיו זה נכנס לתנור ל-30 דקות ל-180 מעלות. כמובן שלא מתקרבים לבד לתנור, רק בהשגחת ההורים. וואי, איזה ריח טוב. אני עומד להתעלף, אבל אני לא עושה את זה הפעם. ריח? וואו. אז הגביעים קצת התקררו ואנחנו מתחילים לקלף אותם. כי אנחנו לא מגישים אותם עם המנה. ריח טוב. משהו פחד. ומאפין אחרון. איתי, המאפין שלנו לא נראים כל כך מפחידים. עדיין לא. אז בואו נהפוך אותם למומיות. מומיו. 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 אוקיי, אז אני לוקחת את הפרמז'ן ומתחילה לגלף את החריכים. תכריכים זה הבד שמסביב למומיה. מוכרחים לשים תכריכים. עכשיו תנסה להגיד את זה 3 פעמים רצוף. מוכרחים לשים תכריכים. מוכרחים לשים תכריכים. מוכרחים לשים תכריכים. אז בוא נניח את התכריכים על המאפין שלנו. אני מסדרת פס-פס עם קצת רווח, ותכף נוסיף את העיניים. אימא לי. מה קורה היום במסעדת בונבון? מעיין, את זוכרת שמפחידו לה? ביקשה עיניים קצת חמוצות וקצת מלוחות? הזיתים שחורים זה בול. אני לוקח 2 עיגולים של זיתים, ויש לנו עיניים מושלמות למומיה. שים את הזיתים ככה שיסתתרו קצת מתחת לרצועת הפרמז'ן. נעשה אותו דבר לכל המאפינס, ואז נכניס לתנור. ל2 דקות, ככה שהגבינה תימס. וואו, איזה ריח טוב. ועכשיו יהיה הזמן לקחת את הצלחת שלנו. המומיות שלנו קצת התקררו, ואפשר להעביר אותן בזהירות לצלחת. מנה מפחידה.
בא לי כבר לתת ביט במומיות האלה. יש לי שידרוג. אנחנו הולכים לקחת זיתים ולהכין מהם אחבישים. נניח חצי זית שהוא הגוף וחצי טבעות כאלו שיהיו הרגליים. אחבישים. איזו הברקה. רבגי, עוד מעט תבוא כל המשפחה. עוד כמה רגליים אחרונות וזהו. יצא לנו מושלם ומהמם. בקטע מפחיד. נכון. אז בוני בון מענה בון בון. מאפינס מומיות מוכנים. מלאים בתירס ובגבינות טעימות. ומעל תכריכים מפרמז'ן עם עיני זיתים חמוצות. ויש גם נשנושי אחבישים, במיוחד למפחידולה. ימי. ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון! להכין אוכל. אבל חשוב לעשות זאת בהשגחת מבוגרים. ולא לשכוח לסטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מענה. ובתיאבון. ברוכות הבאות. וברוכים הבאים. לבוניון. המשלדה. שפותחת התיאבון. במטבח הכל כבר מוכן. המפה. הופ. פרוסה על השולחן. יש קופה. וגם תפריטים. וזה הזמן לחלק תפקידים. אז מה ומעיה? אנחנו הספיות! יוהו! ריצה... אני? האורח המפתיע. חכו, חכו, אני תכף מגיע! אז בוני בון, וולקאם טו מסעדת בון בון! הגעתם לבון בון, המסעדה שפותחת התיאבון! אז כמה תהיו? אחד, אני שומרת לך מקום. תחרות אתה אומר. כיף מאוד. אין שום בעיה, אנחנו נדאג לזה. ושיהיה לך יום בון בון! והוא כבר כאן! גבירותיי ורבותיי ובון בוניי, קבלו את אלוף המשחקים! הוא תמיד מנצח בכל המשחקים. והוא אלוף אמיתי. אין לו מתחרים. חלטתם את הפאוט שלו? יש לו שם דמקה, קרפיר, קובייה הונגרית. הוא פותר אותה בשלוש שניות. ועשירית. ואפילו על החולצה יש לו משחק. סולמות ונחשים. חזק. הוא עושה את כל הדרך על הסקייטבורד שלו. ועכשיו הוא כאן בבונבון. ברוך הבא למסעדת בונבון. שלום בונבוניות ונעים מאוד. הגעתי לפה אחרי תחרות משחקים שבה ניצחתי מעל 30,000 מתחרות ומתחרים. 30,000? זה משחק מחשב עם חברות וחברים מכל העולם. שיחקנו כמה ימים ברצף. היה מושלם. אבל היינו כל כך עסוקים ששכחנו לאכול. אז לא אכלתם בכלל? לא, בגלל זה אני מרגיש קצת מטורלל. אז מה אתן אומרות? יש משהו שיכול להתאים לי? מה אתה אומר על מנה שאפשר לשחק איתה? נשמע אליפות. אבל אמא שלי תמיד אומרת שאסור לשחק עם אוכל. אלא אם כן המנה היא משחק. המנה היא גם משחק? באמת? לגמרי. שים לב למנת היום. בראוניס דומינו עם עדשי שוקולד. זו מנה שאתה לא יכול לאכול לבד. כי דומינו משחקים עם חברים. אבל אל תדאג,
אנחנו נהיה חברות טובות ונעזור לך לשחק. ולאכול. תראו, אני מאוד אוהב בראוניז. זה כזה שוקולדי, מוח וטעים, ימי. ואני גם מאוד מאוד אוהב דומינו. זה משחק אליפות. אז אני אקח בראוניז דומינו. ואתן מוזמנות לאכול ולשחק איתי. אבל אם תפסידו, אז אל תתבאסו. כי אין מה לעשות, אני תמיד מנצח. סבבוש? סבבוש. בוני בון, בחירה בונבון. רשימת המצרכים לבראוניז דומינו. שוקולד מריר. יש. קמח. יש. סוכר. יש. מלח. יש. חמאה. יש. ביצים. יש. אנשי שוקולד. יש. ואלוף משחקים עם תיאבון. ברור שיש. וואו, בראוניז דומינו זו מנה גאוני וטעימה בטירוף. כשאלוף המשחקים יראה אותה, הוא בטח יגיד, אני חייב לשחק איתה. ורק אחר כך הוא יזלול אותה. טוב, אני מארגן לי פה בקטנה כמה משחקים. מה, הכי כיף זה משחקים בזמן שמחכים? מעיין, מה הדבר הכי חשוב שיהיה בבראוניז? שוקולד. אז הנה, יש לנו 300 גרם של שוקולד שעבור לקוביות. ואני מפנקת את השוקולד. אני מוסיפה לו 150 גרם של חמאה. עכשיו אחרי שהוספת, אנחנו שולחות את החמאה ואת השוקולד למיקרוגל להמסע. מיקרוגל זה לא משחק ילדים. לא מתקרבים למיקרוגל בלי השגחה של מבוגרים. וואו, איזה ריח, כזה ריח שוקולדי. וחמתי. ועכשיו נשים 200 גרם של סוכר. אז... רגע, איפה הסוכר? אני בטוחה ששמתי אותו כאן. היי בונבוניות. היי. רוצות שיעזור לכם למצוא את הסוכר? כן. אז בואו נשחק משחק קטן. מכירות חמקר? ברור. אז קדימה, המשחק מתחיל עכשיו. אוקיי. קר. מתקרר, מתקרר. קפוא. מתחמם. מתחמם. רותח. לוהט. לא בא! הנה זה! כל הכבוד! מן, גדות למעיה! פנטי! והנה הסוכר שלנו נכנס לקערה. סך הכל 200 גרם. ועכשיו אנחנו צריכות לחכות שזה קצת יתקרר לפני שנוסיף את הביצים. כן, כדי שהם לא יתבשלו. אנחנו לא רוצות כאן חביתת שוקולד. זה לא נשמע כל כך בונבון. באמת לא נשמע בונבון. אז חיכינו קצת והשוקולד כבר לא חמים. והנה הוכחה. והנה הוכחה שנייה. חבל שאני לא יכול לטעום את ההוכחה השלישית. ואפשר להוסיף את הביצים. ביצה ראשונה, ביצה שנייה. ביצה שלישית וביצה רביעית. תגידי, כמה? את יודעת איך אומרים בראוניז בעברית? שאלה טובה. בואו נעשה משחק קטן. תנחשו איך אומרים בראוניז בעברית. עוגוניות. ביסיות או חומיות. בראוניז בעברית זה... חומיות. 100 נקודות לקרה. כל הכבוד. אתם יודעים למה חומיות? כי בראון באנגלית זה חום, ובראוניז הוא חום, והוא גם טעים. גם את אלופה אמיתית כמה. תודה רבה לך, מעיין. ועכשיו, 4 כפות קמח בשיטה המהירה. 1, 2, 3, ו... 4! היא טובה! וואו, נראה לי כמה ששמר אצלי. יש מצב. ודבר אחרון, קצת מלח. זה ידגיש את המתיקות של הבראוניז. ולהרבב. וואו, זה יהיה עוד מעט ממש טעים. וגם כיפי שנהפוך את זה למשחק. לגמרי. אז מה את אומרת, מעיין? זה נראה לך כבר מעורב מספיק טוב? מושלם, ואני מביאה לך את התבנית. ולתוכה נשפוך את כל הבלילה שלנו. מפל שוקולד. איזה יופי. והנה, אני מיישרת קצת את הבלילה. ותכף הבראוניז שלנו עומד להיכנס לתנור שחומה מראש ל-160 מעלות. למשך 25 דקות. לא מתקרבים לתנור בלי השגחה של מבוגרים. חשוב מאוד. וואו, אין כמו ריח של עוגה שוקולדית שיצא מהתנור.
בוני, בון, איזה ריח בון בון! בוני, בון, איזה ריח בון בון! בוני, בון, איזה ריח בון בון! אוקיי, קרה. אז אחרי שהבראוניז קצת התקרר, אנחנו נוציא אותו ונשים כאן. ועכשיו נהפוך אותו לדומינו. קדימה. אז יש לי כאן סכין בטיחותית לילדים, ועכשיו אנחנו נחתוך פסים לאורך ופסים לרוחב, וככה ייצאו לנו מלבנים, והם יהיו אבני הדומינו שלנו. אז בואי נתחיל לחתוך. אני עושה את זה בקו ישר ובזהירות. אפשר גם להשתמש בסרגל אם רוצים להיות ממש מדויקים. וואי, הולכות להיות פה מלא אבני דומינו שוקולדיות. זה הולך להיות משחק ממש שווה. ואנחנו נשחק עם האלוף. מעניין אם הוא ינצח אותנו. והנה פס אחרון לרוחב. ויש לנו מלבנים. הבראוניז הזה נראה ממש טעים, אבל הוא עדיין לא נראה כמו דומינו. את יודעת מה, עיין? תמיד לדומינו יש את הפס הזה באמצע שמפריד בין המספרים. נכון. אז שימי לב, אני הופכת את הסכין, ממקמת אותה באמצע של המלבן, וטיפה לוחצת. זה מייצר את הקו של הדומינו. אוקיי, זה מתחיל לראות כמו אבני דומינו. ופס אחרון. ועכשיו כל מה שנשאר זה לסדר אותם על המגש, ולהוסיף להם את העדשים. היום יש במסעדה אווירה של משחקים. מה את אומרת שנעשה איזשהו משחק עם אנשי השוקולד? משחק? מישהי אמרה משחק? הנה אני באה! מה משחקים היום? מכיר איפה העדשה? ברור שמכיר! הנה, יש פה 3 כוסות. אני אתן לך לבחור צבע. כחול. בחירה מעולה. אני הולכת להרבב, ובסוף תנחש איפה העדשה. בוני, בון, משחק בון בון. בוני, בון, משחק בון בון. בוני, בון, משחק בון בון. איפה העדשה? נראה לי שפה. כן, כחול. מהנקודות לאלוף המשחקים. ועכשיו, תחזור לשולחן. צבדבוש. זה היה משחק כיפי במיוחד. אלוף אמיתי. אז בואי נתחיל לסדר את הדומינות. אני לוקחת אבן אחת, ואני אניח אותה ונשים עליה עדשה אחת כתומה, ואני קצת לוחצת עליה כדי שהיא לא תיפול. ובצד השני נשים 3 עדשים ירוקות. 1, 2, ו3. וואו, זה מהמם. העדשים מוסיפות מלא צבע לבראוניז. בואי נמשיך לסדר את האבנים. אבן מספר 2. אני אניח אותה פה. בגלל שפה יש 3, אז גם פה אנחנו צריכות לשים 3. זוכרים את החוקים של דומינו? זה ממש קלי קלות. מחלקים את האבנים בין השחקנים, וכל אחד בתורו. מניח אבן אחת. צריך שלאבן יהיה בצד אחד מספר זהה לזה שכבר קיים על הלוח. כמו כאן, 3 ו3. וסיימנו. וואו, זה יצא מושלם. יצא צבעוני ומהמם. וכבר ממש בא לי להתחיל לשחק. גם אני רוצה לשחק. ולנצח. כמה? את זוכרת שאלוף המשחקים רצה לשחק עם הדומינו? אז אחרי שנגיש את המנה, נבלגן את אבני הדומינו. וככה נוכל לשחק ביחד. נכון. אז בוני בון, מנה בון בון. בראוניז דומינו מוכן. אלוף המשחקים כל כך אוהב משחקים, אבל הוא אף פעם לא ראה משחק דומינו כזה שוקולדי וטעים. עם עדשים צבעוניות וקריספיות. ימי! ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון!
זה להכין אוכל. אבל חשוב לעשות זאת בהשגחת מבוגרים. ולא לשכוח לשטוף ידיים לפני שמתחילים. צפייה מענה. ובתיאבון. ברוכות הבאות. וברוכים הבאים. למיון. המשלדה. שפותחת התיאבון. במטבח הכל כבר מוכן. המפה. פרוסה על השולחן. יש קופה. וגם תפריטים. וזה הזמן לחלק תפקידים. אז מעיין ואיתה. אנחנו השפים. יוהו. וכמה? אני האורחת המפתיעה. חכו, חכו. אני תכף מגיעה. אז בוני בון, וולקאם טו מיטל בון בון. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת התיאבון. אז כמה תהיו? אחת. אנחנו שומרים לך מקום. קור את אומרת. קפו מאוד. אין שום בעיה. אנחנו נטפל בזה. ושיהיה לך יום בונבון. והיא כבר כאן. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את מלכת הקור. היא מביאה איתה את הקור לכל מקום שהיא מגיעה. באמת נהיה קפוא פה, אבל תמיד חם. קלטתם את הגלימה? ממש יפה. היא עשתה את כל הדרך מהממלכה הקפואה שלה, ועכשיו היא כאן בבונבון. ברוכה הבאה למסעדת בונבון. שלום בונבונים, ונעים מאוד. אתם נראים לי קצת קפואים. איך עכשיו? מוסלם. לי דווקא חם. שומעים? בתור מלכת קור, אני אוהבת את האוכל שלי קר. ולא סתם קר, אלא קפוא. אז מה אתם אומרים? יש איזו מנה בתפריט שיכולה להתאים לי? הגעת למקום הנכון. שימי לב למנת היום. גלידת איש שלג בטעם וניל. זו מנה עם צוב לא רגיל. אז מה את אומרת? אני מאוד אוהבת גלידה. היא טעימה כזו ומתוקה, והכי חשוב, קפואה. ואני גם מאוד אוהבת אנשי שלג. יש הרבה כאלו בממלכה שלי. הם חברי אמת, באמת. אז אני אקח גלידת איש שלג בטעם וניל, אבל תוסיפו גם סוכריה חמוצה למנה. גם אם היא לא קפואה, זה בסדר. אני פשוט מאוד אוהבת חמצוצים בכל טמפרטורה. סבבוש? סבבוש! בוני בון, בחירה בון בון! רשימת המצרכים לגלידת איש שלג. חלב מרוכז ושמנת מתוקה. יש! פניני שוקולד. יש! תמצית וניל. יש! מקלות בייגלה. יש! סוכריות ג'לי וגביוני גלידה. יש! חמצוצים וסוכריות עיניים. יש! ומלכת קור עם תיאבון. ברור שיש!
וואו, איזה כפור! יצא לנו גלידה, מעיין. נכון, זאת פעם ראשונה שאנחנו מכינים גלידה בבונבון. אבל איתי, תסתכל על איש השלג רגע. הוא לא נראה לך קצת לבן ומשעמם כזה? בלי להעליב אותך, איש שלג. הוא באמת קצת חיוור וחסר לו צבע. אז מה אתה אומר שנוסיף כמה פינפונים? לגמרי, מעיין, יש לנו פה מלא ממתקים. הם אמרו ממתקים, נכון? אני ממש אוהבת ממתקים. נתחיל בעיניים. יש לנו פה סוכריות עיניים, שיש להם כזה עיגול שחור באמצע. זה ממש נראה כמו עיניים. נכון. ועכשיו, לאף. מעניין ממה הם יכינו את האף. נכון, בדרך כלל האף של איש השלג הוא כתום כזה מגזר. נכון. אז אנחנו נשתמש בסוכריית ג'לי. אבל סוכריית הג'לי עגולה, ואנחנו רוצים להפוך אותה למשולש. אז אתה יכול להביא לי מספריים? תמיד לשירותך, מעיין. הנה, מספריים שלנו. אז בוא נחתוך אותו בצורת משולש. וסיימתי. מה? אני ממחזר. כל הכבוד איתי, זה חשוב לסביבה. אז בוא נשים את האף. מזל שהם לא עזו לי אף מגזר. לא הייתי רוצה גזר בגלידה שלי. ועכשיו איתי, לפה! לאיש השלג שלנו יש חיוך שוקולדי. בדיוק בשביל זה יש לנו פה פניני שוקולד. אז בוא נסדר אותם כמו חיוך כזה, עם רווחים. עושה לו חיוך גדול גדול. זה לא יעצוב אפילו לשנייה אחת. הוא כבר מחייך אליי בחיוך השוקולדי שלו. הוא נראה ממש מבסוט. ממש מבסוט. זה החיוך הכי מתוק שראיתי. לינג לינג. ועכשיו תסתכל על הבטן שלו. היא לא נראית לך קצת לבנה מדי? צודקת, היא באמת קצת משעממת. אז בוא נוסיף לו כפתורים מסוכריות ג'לי. רעיון גאון. הכפתור הראשון שלנו יהיה צהוב. השני יהיה אדום. והשלישי יהיה... ירוק. איזה כפתורים מתוקים, מושלם. ועכשיו, לידיים. הידיים יהיו מבייגלה. שילוב מעולה בייגלה מגלידה. נכון, גם חשוב שיהיו לו ידיים, כי אם מלכת הוקור תרצה ללחוץ לו את היד ולהגיד לו, נעים מאוד. נעים מאוד, איתי. נעים מאוד, מעיין. אני בהחלט ארצה ללחוץ לו את היד, ואז לתת לה גם איזה ביס קטן. אז בואו נתחיל לסדר. הנה, יד ראשונה. ויד שני. יו. זה רעיון גאון וקרנצ'י. אתה יודע, איתי, כל גלידה צריכה גביע, וכל איש שלג צריך כובע. אז בוא נשים לו מיני גביע על הראש. וואי, איך בא לי לתת לו ביס בכובע. נו, זה מגיע? אני כבר נמסה פה. ועכשיו, טאץ' אחרון. את זוכרת שמלכת הקור אמרה שהיא מאוד אוהבת חמצוצים? נכון. אז אנחנו נכין צעיף מחמצוצים. רעיון מעולה, איתי. וגם החמצוץ הזה באמת נראה כמו צעיף. יש, הנה החמצוץ. זה הולך להיות פיצוץ. אז אנחנו מסדרים אחד כאן, ככה. ואז אני לוקחת עוד אחד, מקופל כזה, ואני מניחה אותו פה בצד. ועכשיו זה ממש נראה כמו צעיף. וואו, מעיין, איזה שדרוג מדהים למנה. הצעיף הזה ממש מתאים לאיש השלג שלנו. אגב, גם לך הצעיף הזה מתאים. תודה. ותראה את איש השלג. הוא כזה יפה. העיניים, הפה, האף, הכובע. והידיים מהבייגלה. איש השלג בדרך אליי. הוא נראה ממש מושלם. אז בוני בון, מענה בון בון. גלידת איש שלג מוכנה. עם מלא ממתקים שעושים שמח. סוכריות לעיניים ולאף. חיוך שוקולדי. ידי בייגלה. וצעיף חמצוצי במיוחד. ימי. ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בנבון.